להצלחת כל חיילי ישראל הנמצאים בכל מקום שהם, כולם ישובו לביתם בריאים ושלמים. Amen. יאבד השם אויבינו תחתיהם. Amen. יחזיר חטופינו, נראה ניסים ונפלאות. אמן. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ויקחו לי תרומה מאת כל איש אשר ידבנו ליבו תיקחו תרומתי. המדרש כותב ויקחו לי תרומה, אהוד הכתיב, כלקח טוב נתתי לכם, תורתי אל תעזוב. מה הקשר? צריך להבין. מה הקשר בין הפסוק הזה, שמדרש רבה פה פרשה למדגימל אומר, מתחיל מדרש רבה, זה ההתחלה שלו בפרשת תרומה, אהוד הכתיב, כלקח טוב נתתי לכם, תורתי אל תעזוב. אומר המדרש יתרה מכך, יש אחד נותן לבנו כסף, יש אחד נותן לבנו נחושת, יש אחד נותן לבנו זהב, יש אחד נותן יהלומים, אבני חן, כל מיני דברים. הקדוש ברוך הוא שנתן לנו את התורה, כלל הכל בתוכה. עם מראות השם, איך כתוב? עם מראות השם, המראות, איך כתוב שמה? עם מראות השם, המראות, תוארות כסף צרוף בעליל, לא לארץ מזוקק שבעתיים. זה בחינה של כסף. הגמרא אומרת במקור דף י"א, אוהב כסף לא יסבע כסף. מה זה אוהב כסף לא יסבע כסף? זה המצוות. מצוות משולים לכסף. דהיינו התורה הביאה לנו מצוות, המצוות בה היא כמטמונים, ככסף, ממש אי אפשר לתאר מעלתה של, של מצוות התורה. והתורה עצמה, שאדם יושב לומד בה, אוהו, מעלתה הרבה יותר. הנחמדים מזהב ומפז רב ומתוקים מדבש ונופת צופים, יש בה גם זהב, יש בה גם כסף. עד כדי כך כתוב בהלכה, בהלכות תלמוד תורה, אדם שיושב ולומד תורה, והגיונו בתורה באמת שקוע בה ותורתו אומנותו, ועכשיו בא מעשה מצווה לידו, אם אפשר על המצווה שתעשה על ידי אחרים, חבל על הזמן, שב תלמד, שהמצווה תעשה על ידי אחרים, כי גדול תלמוד תורה ששקול כנגד כל המצוות, זה בחינה של זהב, זה משהו הכי יקר שיש. אבל אם אי אפשר על המצווה לעשות על ידי אחרים, לא יגיד אדם אני יושב לומד תורה, עוסק במצווה, פטור מן המצווה, אין כזה מושג. אומר המאירי למה? כי אדם שיושב ולומד תורה, למה אתה יושב ולומד אותה? על מנת לעשות. כמו שכתוב, גדול תלמוד שמביא לידי מעשה. אם אתה לומד שלא על מנת לעשות, אין ביזיון וכסף יותר מזה. זה חס ושלום, כאילו אדם יושב ולומד כדי להגיד אני למדן, אני תלמיד חכם, מה זה שווה? אם לא תשב ותלמד תורה על מנת לעשות, מה זה שווה? אבל אם אדם יכול שהמצווה תעשה על ידי אחרים, התורה למעלה מזאת. אומר המדרש ויקחו לי תרומה, הוא דכתיב, כי לקח טוב נתתי לכם תורתי אל תעזבו. מה הקשר? חזרנו לאותה שאלה, מה הקשר בין התורה לבין הפסוק ויקחו לי תרומה. ממשיך המדרש, משל למה הדבר דומה? מלך אחד היה לו בת יחידה, אוהב אותה כנפשו, איזה אהבה, טיפח אותה, ריבה אותה, גידל אותה, אמר זאת היא מגיעה לה בין מלכים, לא איזה אחד ככה מהשפות, צריך להביא מישהו טוב. בא אותו בן מלך, חריף, צעיר, ובעזרת השם עתיד להיות גם כן מלך. דיבר עמה, נקשרו זה בזה, רוצים להתחתן. אומר לו המלך, תשמע, לקחת ממך איני יכול. למה? היא אשתך, עוד מעט מתחתנת איתך, נהיית אשתך, מה אני יכול לעשות? יכול לקחת אותה ממך? לעוזבה, איני יכול. זה הבת שלי, איזה בת, חן וחסד, בת יחידה יש לי, אני יכול לעזוב אותה? אומר, תעשה טובה, איפה שאתם הולכים לדור, שים לי שם איזה חדר קטן, איזה כיתון, ואני אבוא בקרבתכם, אשב שם, לפחות כל עת וזמן שרצה לראות את ביתי, תודה רבה, יהיה לי החדר הזה מוכן. אומר המדרש, זה מה שכתוב, כי לקח טוב נתתי לכם, נתתי לכם לקח טוב, זה התורה, התורה היא כמו ביתו של הקדוש ברוך הוא. הבן אדם יושב ולומד בה, היא הופכת להיות כאשתו, תורה ציווה לנו משה מורשה, אל תקרא מורשה, אלא מאורסה. אומר הקדוש ברוך הוא, תראה, לקחת ממך איני יכול. הנה, קח, תשב תלמד תורה, אין מה לעשות. אבל, אני מבקש שגם אני אהיה לי כיתון, שאשרה שכינתי בתוככם, שארגיש חלק מכם. אומר המדרש, זה מה שכתוב, ויקחו לי תרומה. מי שיתבונן בעומק המדרש, מה הכוונה? תיקחו לי, תיקחו אותי. תעשו אותי כעין תרומה להיות משכני בתוככם. איזה ענווה של הקדוש ברוך הוא. אומר הקדוש ברוך הוא, קחו אותי, אני לא יכול לעזוב את התורה.
מצד שני, אני לא יכול שלא לתת התורה לכם. אתם בניי החביבים, קחו אותה, אין בעיה. אבל דבר אחד אני מבקש, להשרות שכינתי בתוככם. לכן אומר, ויקחו לי, אותי עצמי, אומר הקדוש ברוך הוא, תרומה להיות חלק מכם. אומר המדרש, וזה שכתוב, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. אדם שיושב ולומד תורה, הוא זוכה. מכאן נלמד מדברי המדרש הזה, מתי אדם באמת זוכה? אם המדרש מביא לנו משל, הוא לא סתם מביא משל, הוא רוצה שנלמד את הנמשל. מתי המלך מוכן לתת לביתו ללכת למרחקים, ואומר לו, תעשה לי קיתון קטן, אם הוא באמת חתן נאמן. לא איזה חתן חס ושלום שיקה את ביתו, או אחד שיציק לה, יעשה לה צרות, יגיד לו, המלך, חביבי, אתה מציק לה, אני לוקח אותה חזרה, לעולם אני לא עזב את ביתי. אלא מה? חתן נאמן. אומר לו, אין בעיה, תיקח אותה, היא תהיה אשתך. אם היא אשתך, אין בעיה. אבל מתי אני רוצה לבוא? רק שיהיה לי איזה חדר קיתון, שאני יהיה לי חלק בתוככם. להבדיל, הנמשל הוא אותו דבר. אדם, כדי שהתורה היא תהיה חלק בלתי נפרד ממנו, ושבאמת התורה תהיה שלו, צריך להגות בה, טפח אותה, לרבות אותה, באמת ללמוד תורה, לא סתם לשחק אותה. צריך לעמול בתורה באמת. אז היא הופכת להיות ביתו. אשתו, סליחה. זה מה שכתוב, איך כתוב? כי אם בתורתו יגיע יומם ולילה, לא, שם כתוב, אשרי האיש אשר לא הלך בעצת השם דרך חטאים לעמוד ומושב לעצים לישב, כי אם בתורת השם חפצו, אחרי זה ובתורתו יגיע יומם ולילה. שם אומרים חז"ל, גם הראשי מביא את זה במקום. מה זה כי אם בתורת השם חפצו? תורת השם זה תורה של השם. אחרי זה כתוב, בתורתו, תורה שלא יגיע יומם ולילה. אומרים חז"ל, אם אדם עמל בה, הופכת להיות תורתו. נכון, בתחילה היא תורת השם. אבל אדם שעמל בתורה ומתייגע בה ועושה אותה קניין לנפשו, היא הופכת להיות בתורתו יהגה יומם ולילה. ככה אדם יכול לזכות על ידי שעוסק בתורה באמת. זה בחינה של ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. אדם שיושב ולומד תורה, הוא נהיה משהו פלא. יש גמרא בכתובות, הגמרא שם מביאה בדף קוף י' א', אמר רבי אלעזר, עמי הארץ אין להם חיים. אלה שלא יושבים ולומדים תורה, חס שלום, לא יקומו לתחיית המתים. רבי יוחנן שמע אותו, קצת כאב לו, ככה אתה מדבר על עמי הארץ, מה מסכן, בן אדם לא למד תורה כל ימיו, לא יקום לתחיית המתים? אמר לו, רבי, מקרא אני דורש. יש פסוק, כי טל אורות עליך וארץ רפאים תפיל, מי שיש בו טל תורה, טל תורה מחייהו, אבל אם אין בו טל תורה, איך יקום לתחיית המתים? מה אתה רוצה? ראה אותו, ראה אותו עדיין שלא נוח לו, ראה אותו, איך אתה אומר ככה, מה, כל אחד יכול להיות עכשיו תביא חכם? יש כאלה מסכנים, קשי יום, עובדים, גומרים עבודתם עדי ערב, מסכנים, אין להם כוח, אין להם המוח, לא פנוי. אמר לו, מה תעשה איתם? אמר לו, רבי, מצאתי להם תקנה. גם אלה שאין להם כוח לשבת ללמוד תורה, לא שהם פטורים לגמרי מתלמוד תורה. חייב אדם לגמוע זמן לתלמודו. חפץ חיים בספרו תורת הבית, חיבר ספר שלם לקראת תורת הבית. מה זה הספר הזה? ללמד אותך מהו ערך התורה בבית. למה הוא מלמד את זה? תראה, יש אנשים באים לבית הכנסת באמצע התפילה, חזרת השץ, יכולים ללמוד. הוא נהיה חסידה קדישה ופרישה, פותח ספרים, מעיין בהם, כאילו לא מצא זמן אלא רק חזרת השץ. זה לא חוכמה. או אדם נמצא בבית המדרש שרואים אותו, אמר, כדי שיקראוני צדיק וחסיד, אני אשב ללמד תורה, קבעתם לתורה. אמר החפץ חיים, תראה, זה לא חוכמה. החוכמה היא שאדם יהיה לו תורה בבית. גם כשאתה יושב בארבע עמותיך בבית, צריך להעריך את התורה. אם יש לך ערך תורני לתורה, תשב תלמד אותה איפה שאתה נמצא. לכן כתב הרב, יש לזה גם שורש מדברי רבנו הארי, יעשה איזה פינה מסוימת בבית, שבה יקבע מקום מושבו שיהיה בו הוגה תורה באותו המקום, ומשם יתפשט תורה לכל הבית. לכן הוא חיבר ספר שלם לקראת תורת הבית. אני יש לי תלמידים שהם יוצאי צבא. תשמעו, חוזרים בתשובה, ברוך השם יחסים ללמוד בישיבה. אומרים לי הרב, פעמים, תשמע, קשה לשבת שעות על גבי שעות להגות בתורה. תשמע, אני הייתי בבסיס, עומד לכבוד הרב, היינו מקייפים, היינו עושים ככה, עושים זה. פתאום בא אני פה, אני רואה פה זה יותר קשה מהצבא, על מה אתה מדבר? תראה מה זה להגות בתורה כל היום. אחד הדברים שאני ממליץ להם, מוריי ורבותיי, זה ללמוד ספר תורת הבית. יש איזה בחור, חצי אוקראיני, חצי רוסי. אמרת לו, אתה יכול לעשות שלום בין פוטין לבין הנשיא השני. חצי אוקראיני, חצי רוסי. טוב, בא, נכנס לישיבה באמת, אבל תשמעו, לא פשוט לו. הוא חדש, וצריך, איך אומרים, השפה גם, ברוך השם, השפה טובה יחסית. נכנס ללמוד תורה.
אמר לי, כבוד הרב, אני מבקש לך דבר אחד, אני רוצה לטעום טעם של תורה. יש לך, אתה יכול לעשות איזה סגולה? אמרתי, אין סגולה. תשמע, התורה היא אמנם תורה פלאית, אבל צריך אדם להעריך תורה. אם אדם לא יעריך תורה, לא יהיה לו טעם לתורה. אומר לי, ואיך מעריכים תורה? אמרתי לו, לומדים מה ערכה? אין מה לעשות. בן אדם לומד 3 שנים, איזה 3 שנים? היום כמה לומדים, אולי 3 או 4, להיות אח בבית חולים. אחד אמר לי, אני רוצה ללמוד מנתח. שאלתי אותו, כמה שנים? אומר, 12 שנה. 12 שנה. אחרי שהוא לומד מנתח, הוא לא ייקח את המקצוע הזה 12 שנה בראש שלו, הוא רואה סכינים, ורואה את הבן אדם, איך עושים ומה עושים. יש לו ערך למעלת הניתוחים. ככל שאדם משקיע בלימודים שלו יותר, יש לו ערך יותר. אמרתי לו, חביבי, זה צריך ללמוד מה זה גדלות התורה. אמר לי, איזה ספר אתה ממליץ? אמרתי לו, ספר תורת הבית. היה קצת קשה, אומר לי, כבוד הרב, אני קונה ספרים, מתחיל, לא מסיים. אתה יכול לעזור לי? אמרתי לו, כן. נקבע אני ואתה זמן בטלפון פעם בשבוע, נשב ללמוד בשעה מאוחרת בלילה, אתה ואני נלמד תורת הבית. מוריי ורבותיי, הוא לומד איתי תורת הבית של החפץ חיים, עד עכשיו, כל יום שלישי לומד איתי, פותח את תורת הבית, מתחיל לקרוא, אומר לי, הרב, איזה מתוק, איזה מתוק, הוא קופץ במתיקות התורה. אומר לי, הרב, אני לא יודע מה נהיה לי, התחלתי ללמוד בחשק, באהבה. הוא יקר מאוד, עולה ומתעלה. מה הכוח? אדם שיודע מה זה ערך תורה, הוא נדבק על התורה. אם אדם מטפח את התורה ועושה אותה כאשתו, היא נהיית חלק ממנו. אבל אם אדם לא יושב ולומד תורה, לא משקיע בתורה, אומר לו, הקדוש ברוך הוא, ככה אתה מכה את ביתי, ככה אתה הורס את היופי שלה, ייקח אותה ממנו חזרה. לכן נקראת, גם בחינה של תורה ציווה לנו משה מורשה. אל תקרא מורשה אלא מאורסה. יש כמה ביורים, תכף ניגע בהם. אבל למה היא נקראת בחינת מאורסה? למה לא נשואה לגמרי? כי הקדוש ברוך הוא אומר, עדיין יש לי חלק בה. עדיין יש לי חלק בתורה. היא לא שלך בצורה מוחלטת. יש בזוהר הקדוש כתוב באחרי מות, אומר הזוהר בדף עין ג', הוא אומר את זה בלשון שכולם מצטטים, זה לא בדיוק הלשון, אבל אני אגיד לכם את הרעיון, שאורייתא, קודשא בריך הוא וישראל, הם אחד, הם אחד ממש. אומר הזוהר, איך יכולים להיות אחד? הוא לא מסביר, הוא אומר, על ידי שאדם הוגה בה ולומד וכו' וכו', אבל מה, איך יכול להיות אחד? בעל התניא, בליקוטי אמרים פרק ד', כותב דבר נפלא. אומר, האדם יש לו נשמה שהיא חלק אלוה ממעל, שהיא בעצם חופפת מעל מוחו. הדעת, מאיפה היא תלויה הדעת? בנשמה. אדם, הדעת שלו, הזכות שלו, הבהירות שלו במוח, בא מכוח הנשמה שהיא חלק אלוה ממעל, שחופפת מעל מוחו של האדם. תורה זה תורת השם, תורת אלוקים חיים. אדם יושב לומד תורה, הוא מבין את הלימוד על ידי מה? על ידי הדעת. נמצא שהוא קודשה בריחו ואורייתא חד ממש. לא כמו איזה 3 מחובקים יחד, מחוברים חד. זה לא הכוונה, אלא נהפכים להיות חד ממש. זה כוח של התורה הקדושה. אמר לו, אני חוזר רגע לעם הארץ הזה, רק אני רוצה לחזור. אמר לו רבי אלעזר לרבי יוחנן, אתנח תלמיד חכם בסדר חושב ללמוד תורה, אבל מה יעשו עמי ארצות מסכנים עובדים עדי ערב כמו שזכנו? נכון, הם חייבים בתלמוד תורה, אבל הם לא כל היום לומדים תורה. מה, לא יקום לתחיית המתים? אמר לו רבי, מצאתי להם תקנה, כתיב, אתם הדבקים באדוני אלוהיכם חיים כולכם היום, וכי אפשר להידבק בשכינה? ולא כתיב, כי השם אלוהיך אש אוכלהו, מי יכול להידבק בשכינה? אמר לו, מה יעשה אדם וידבק בשכינה? יעסוק בתורה, זה דבר אחד, ואם לא, יחזיק ביד לומדי תורה, יתמוך ביד תלמידי חכמים, יסיב איתו לתלמיד חכם, יעשה פרקמטיה לחכם, דהיינו אדם יהיה בחינה של זבולון, אתה עובד, בסדר, אין בעיה, תרום לאנשים שלומדים תורה, מלמדים תורה, יש כאלה היום תורמים אנשים, שיהיה בקבר, שם איזה פרחים של זהב כאלה בצבע כזה, מה מעניין את הנפטר? מעניין אותו החפץ חיים באהבת חסד כותב, שכאלה מוצאים כל עונם, ואונם, דהיינו כוחם וממונם, על שטויות והבלים. אני אגיד לכם דבר פלא. השבוע היה אחד מקרובי משפחה שלא כל כך הרגיש טוב, והרגשתי, הוא אמר לי שיש לו סחרחורות ודברים, ראיתי אותו חיוור מאוד, אמרתי לו, דחוף צריך בית חולים. אתה נראה לי לא טוב. באמת היה נס, הגעתי בית חולים, אמרו לי, תשמע, נס שהבאת אותו. אמרתי, מה הנס? עשו לו בדיקת דם, המוגלובין שלו כמעט פחות מ6, סכנת חיים. אמרו, זה נס גדול, צריך לקבל מנות דם. היה לו נחיתת מוגלובין. אוקיי, שמיים, הגענו לשם.
לא היה מקום שהבאתי אותו לבית החולים, אין מקום. אמרו, אתם תעלו קומה 10 בשערי צדק, מי שיודע, זה שם ניתוח לב חזה, לא, שם, כן, מקום אחר. לא קשור למקום של אותו אחד, פשוט לא היה מקום. קלע אותנו הקדוש ברוך הוא שם. אנחנו היינו שם קומה 10, חדר 110. חדר 111, אני רואה בחור ב-11 בלילה שם, נכנס ואני מכיר אותו, בן אדם איש עסקים, עושה דברים, בן אדם מאוד מוצלח. אני אומר, נגיד, קוראים לו ראובן, לא אגיד את השם שלו, הכל מצולם פה, כן? ראובן, מה אתה עושה כאן? יואו, הוא אומר לי, כבוד הרב, איך הגעת לכאן? אמרתי לו, תראה, אני הבאתי פה איזה בן אדם וזה, תשמע, תשמע, כבוד הרב, אני חייב לדבר איתך. אבל עוד מה, צריך להיכנס אצלי הרופא ונדבר. טוב, הרופא נכנס לסוף, אחרי זה אני שומע אותו בחדר, זועק זעקות. לא יודע, הכריבו לו כנראה, לא יודע מה. אמרתי, אני לא אפריע לו. ואז הוא מתקשר אליי, אומר לי, כבוד הרב, הוא עבר איזה טיפול וזה, אומר לי, אם תוכל, שנדבר עוד מעט. אמרתי, מתי שאתה רוצה, תגיד לי נדבר. בסוף דיברנו רק בשעות הבוקר. ואז הוא מספר לי, לא עליכם, שעבר תאונת דרכים קשה. ישברו לו כל הצלעות, האיברים בגוף, אל תשאלו איזה תאונה. ועבר דברים לא פשוטים, אני לא אספר את כל מהלך הדברים. הזמן נכלה והם לא יכלו, איך בן אדם פתאום נופל עליו קשיים וכו'. הוא אומר לי, אבל כבוד הרב, שאתה הגעת לפה לבית חולים, אלוקים הביא לי כפה, פתאום נזכרתי, הייתי עוגה בתורה, הייתי יושב לומד כל ערב תורה, הייתי רץ משיעור לשיעור, הכסף זה היה אמצעי, אבל זה לא היה תכלית. פתאום אומר, נהייתי עצמאי, נהייתי איש עסקים, התחלתי לראות כסף, והתחלתי לשכוח מהתורה. הוא אומר, אתה באת פה לחדר 110, הבאת לי כזו סתירה, הזכרת לי איך אני צריך לקבוע עתים לתורה. אומר לי, הרב, אני מתחיל מהיום לקבוע עתים לתורה. שומעים? אמרתי לאותו קרוב משפחה, מי יודע אם המוגלובין שלך לא ירד בשבילו? על מה אתה מדבר? בשבילך מה? בשבילו ירד המוגלובין. לעלות לא את המוגלובין, המוגלובין הרוחני. בן אדם יכול בלי תורה? מי יכול בלי תורה? זה דבר מדהים, לפעמים אדם לא יודע לאיפה הוא נקלע ומה הסיבה שהוא נקלע. אף אחד לא מבין שום דבר. הוא ישב דיבר איתי, אז אמרתי לו, תגיד לי, אתה איש עסקים, עושה כסף. סליחה שאני שואל, מה עושים עם הכסף? הוא אומר לי, כבוד הרב, אני רוצה להחזיק ביד לומדי תורה. אמרתי לו, אבל אתה לא רוצה לעשות איזה ספרייה שכתוב לעילוי נשמת אבא שלך, לעילוי נשמת זה? אומר לי, בדיוק הפוך. אומר לי, כבוד הרב, מי שמבין שהעולם הזה הוא אבל ורעות רוח, הוא רוצה באמת נצחיות אמיתית. נצחיות זה להחזיק ביד לומדי תורה. כל כך נהניתי ממנו. הוא אמר את זה מעצמו. אומר, זה נצח, לקנות נצח. בן אדם שיש עסקים, מחזיק ביד לומדי תורה, אין דבר יותר גדול ממנו. זה מוריי ורבותיי, אדם שזוכה, זה בחינה של ועשו לי מקדש. איך יכול להיות? יש בספר שו"ת משנה הלכות, הרב האדמו"ר מאונגוור, אתם מכרתם את האדמו"ר מאונגוור? האדמו"ר מאונגוור היה פה רבי מנשה, היה ענק בענקים, הוא היה רבה בחוץ על הארץ, והיה לו קהילה פה ברמות. הוא היה בקיע עצום בתורה שאי אפשר לתאר ולשער. אני פעם הכנסתי לו, כן, הוא היה חותם ככה, כן. הוא היה גאון עולם. אני הייתי, פעם הכנסתי לו איזה חיבור שכתבתי, איזה משהו, תשובה הלכתית, ותשובה מאוד ארוכה. אז הכנסתי את זה אליו, והוא היה לומד כל התשובה באותו הרגע. הפסיק לקבל קהל, אומר, בוא נלמד את התשובה. התחיל ללמוד, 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 הזכרתי שם אולי איזה 20 פוסקים באיזה נושא, ואז הוא אומר לי, סליחה מכבודו, יש גם בספר הכל בו, את זה כבודו לא ציין, כבודו, ציינתי 20, הוא אומר לי, לא, יש 21, ספר הכל בו. נהניתי. אבל אמרתי לו, כבוד הרב, אני ציינתי את זה. טוב, ממשיך עם אותה תשובה, אומר, או, הנה הבאת את הכל בו. אבל נדהמתי לראות בן אדם גאון עולם, בדיוק זה הכל בו, הוא שם לב שלא כתבתי אותו. היה גאון עצום. אז הוא כותב בספרו שו"ת משנה הלכות, דרך אגב, שהוא היה מגיע פה לארץ, והיה חוזר לחול, תמיד היה לו מנהג מדהים, שהיה הולך למרן הרב עובדיה, ולרב אלישיב. שתי גדולי הדור האלה היה הולך אליהם, מדבר איתם, פלפל איתם בלימוד, נפרד מהם, היה מקבל ברכה לטיסתו חזרה לחוץ לארץ, וככה היה טס חזרה. ככה היה מנהגו קבוע. הוא כותב בספריו למרן הרב עובדיה, כותב רב החי גאון, כך הוא קורא לו. מזכיר אותו באיזה סילודין, באיזה קדושה, באיזה... הוא היה גאון עולם בפני עצמו, גאון אדיר. אז הוא כותב בשו"ת משנה הלכות. שימו לב מה חז"ל אמרו לנו, הזכרתי את הגמרא עכשיו בכתובות ק"ד, חז"ל אומרים, ואתם הדבקים בהשם אלוהיכם, וכי אפשר להידבק בשכינה והלא כתיב כי השם אלוהיך אש אוכלהו, אלא מה יעשה אדם וידבק בשכינה? יעשה פרקמטיה לחכם, תתדבק לתלמיד חכם. זאת אומרת, אם אתה נדבק לתלמיד חכם, תלמיד חכם הוא צינור של שפע שדרכו אתה מקבל שכינה.
שואל, ואיך החכם עצמו זוכה להידבק בשכינה? הרי אמרנו, כי השם אלוהיך יש אוכליו, אז איך החכם נדבק בשכינה? אלא אומר, מכאן הוראת על הדעת שהחכם שיושב ולומד תורה, על ידי הגותו ועסקו בתורה, הופך להיות כלי שהשכינה שורה בתוכו. תמיד חכם הוא נהיה כלי שהשכינה שורה בתוכו. למה? כי אם יש בתמיד חכם תורה, שכינה שורה בו. זה בחינת ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. זה אומר, ויקחו לי תרומה. כן. זה באמת קודם כל, זה נכון, שהפירוש שם עמי ארצות שלא לומדים תורה בכלל. ככה בפשטות. עם הארץ של התלמוד, זה כמו הגמרא שבפסחים דף ממתת, מביאה שזה היה עם הארץ שהיה שונא תורה. היו שונאים תלמידי חכמים, היה אומר, ייתן לי תמי חכם על השכנו כחמור. זה אותו בחינה. באמת אתה צודק. אדם שיושב, לומד, לכאורה קורא קריאת שמע, בדיעבד יוצא, זה כמו שכתוב, אדם צריך להישאר שהוא אוכל על שולחנו, שלושה שאכלו ולא אמרו עליו דברי תורה, מה כאילו אכלו? מזבחי מתים בר מינן. אבל אם ברכו ברכת המזון, כיוון שיש בברית ותורה ומזכירים שם דברים, זה בדיעבד יצאו ידי חובה. אותו דבר גם קריאת שמע. ודרך אגב, מה שקריאת שמע כתוב שיוצא בה, הוא התכוון מהדין והגית בו יומם ולילה. כן. יש באמת בירושלמי משמע שמצוות והגית בו יומם ולילה זה מצווה לקשר את היום עם הלילה. כמו שכתב המגן אברהם ברס סימן א' באור החיים, שאדם יושב ולומד תורה, למה צריך שיהיה מעורר הוא השחר, כמו שכתב מרן? הוא סבר שצריך ללמוד לפני עלות השחר, שזה עדיין לילה, ואז ללמוד אחרי זה בבוקר, ואז ככה יקשר את היום והלילה. כי בירושלמי כותב לעולם, יהיה אדם שונה שני פרקים ערבית, שני פרקים שחרית. ואילו בגמרא אצלנו במנחות דף צדי א' כתוב, שיהיה אדם שונה פרק ערבית, פרק שחרית. אז העמק שאלה, שיש לו חיבור על השאילתות, הוא כותב מה החילוק בין הירושלמי לבבלי, שלפי הירושלמי צריך אדם לקשר את היום בלילה, ורק אז הוא יוצא ידי חובת והגית בו יומם ולילה. לפי שיטת הבבלי, אפילו שנה פרק אחד, ואותו פרק אם קרא קריאת שמע, אין הכי נמי יצא ידי חובתו. אבל מה שדיברנו זה על עמי הארץ ממש. מוריי ורבותיי, זה הגדלות של התורה הקדושה. הגמרא אומרת במסכת אבות הרבי נתן, כתוב שם פרק ממלף, כתר תורה הוא מונח בקרן זווית. כל הרוצה ליטול, יבוא ויטול. תורה, יש בה בחינה מדהימה. כמה שדיברנו על מעלת התורה וגבעותה וכו', יש בה מעלה, מוריי ורבותיי, שאפילו הפשוט שבפשוטים יכול ללמוד תורה. כל הרוצה ליטול, יבוא ויטול. שנאמר, אומר שמה בעבוד רבי נתן, הוי, כל צמא, לכו למים. כל מי שצמא, לך תשתה מהמים האלה, המים הזה, זה התורה הקדושה, תורת חיים. יש בגמרא, גמרא מביאה בפסחים דף ממתת שמה שהזכרתי קודם על עם הארץ, כתוב תנא רבי חייא כל העוסק בתורה לפני עם הארץ כאילו בועל ארוסתו בפניו, שנאמר תורה ציווה לנו משה מורשה, אל תקרא מורשה אלא מורשה. מה פשט? כותב שמה מאירי בבית הבחירה, בספרו בית הבחירה, הוא כותב דבר נפלא. הוא אומר התורה, כמו שאמרתי, באמת היא ראויה לכולם, ואפילו עמי ארצות היו זקוקים וראויים לה. אומר לכם, כתוב תורה ציווה לנו משה מורשה, קהילת יעקב. מה זה קהילת יעקב? ידוע שכל מקום שנאמר ישראל, זה אלו החשובים שבהם. כך מביא גם הזוהר, כך מובן בכמה מפרשים על התורה. וכל מקום שנאמר ישראל, סליחה, ישראל זה החשובים שבהם, כל מקום שנאמר יעקב זה פשוטי העם. למה כתוב קהילת יעקב? כי התורה היא ראויה גם לאלה הנקראים יעקב. גם אלה הפשוטים יש להם חלק בתורה. עם הארץ רוצה עכשיו לשבת ללמוד, תכניס אותו, למה לא? שישב ללמד. הוא אומר, מה קורה כשעם הארץ לא זוכה ללמוד? ואתה יושב, לומד תורה בפניו, כאילו בועל ארוסתו בפניו. למה? כי היא גם נקראת ארוסתו של עם הארץ. אבל אצל התלמידי חכמים, כותב המאירי, לאחר שהוגים בתורה, היא הופכת להיות בחינת נשואה להם. לא רק ארוסה להם, נשואה גמורה. יש במערשה שם, מערשה כותב, תמיד בתחילה שאדם עוסק בה, היא בחינת ארוסה. כשהקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה במעמד הר סיני, היא הייתה בחינת ארוסה לנו. עכשיו, מי עושה אותה נשואה? הכל תלוי בנו. אם אנחנו לוקחים את אותה ארוסה, ולומדים בה, ועמלים בה, בועלים אותה, יגעים עליה, שם אנחנו זוכים להיות נשואים לתורה. אבל אם לא, איך אדם זוכה להיות נשואי לתורה? אז זה מוריי ורבותיי, הפסוק דבר אל בני ישראל, ויקחו לי, יקחו אותי, יחד עימם על ידי עסקם בתורה וישרו שכינתי בתוכם. אבל שימו לב מה כתוב, מת כל איש אשר ידבנו ליבו תיקחו את תרומתי.
פה מדגישה לנו התורה, אתה יודע מתי השראת השכינה היא באמת השראת שכינה? אם האדם שיושב ולומד תורה, הוא לומד בליבו עם פנימיות. איך כתוב על אהרון? ועשו אהרון עצי שיטים, כתוב מבית ומחוץ תצפנו. הגמרא אומרת במסכת יומא דף מ"ב עמוד ב', אמר רבא, כל תלמיד חכם שאין תוכו כברו לא מקרה תלמיד חכם, ולא עוד אלא שנתעב לפני הקדוש ברוך הוא. מי שלומד תורה בצורה חיצונית, באמת אין תוכו כברו, התורה היא לא באמת חלק ממנו. איך תראו את הדבר הזה? אם יש לו מידות, אם תלמיד חכם זוכה למידות, סימן שהתורה ספוגה בו. נכון? דואג אדומי, לא היה לו מידות. הגמרא אומרת במסכת סנהדרין קובב, היה תורתו מן השפה ולחוץ, בר מינן. אבל אם אדם זוכה להגיע לדרגה, איך אמרת, דוקטור? וואי וואי, תזכרת לי עכשיו משהו. אני הכרתי איזה פרופסור אחד באזור הצפון, היה פרופסור מאוד בכיר. המון המון בעיות שלא היה אחרים, איך אומרים, אחרים לא יודעים אותם, או בקופת חולים לא מבינים. אתה נכנס אליו, הוא הדוקטור הזה היה מקבל בכל עת, בכל שעה שהיו באים אצלו. שתיים בלילה, שרף אותו, מתי שאתה מגיע? היה מטפל בבן אדם בבסיעות, בקי, בכל נושא, היה לו כמו בית חולים, מיני בית חולים בבית. היה מטפל, עושה ניתוחים, משהו מדהים. היה אדם פלא. פעם שאלתי אותו, מאיפה החוכמה הזאת? כבודו זכה לחוכמה. הוא אומר, נראה לך בכדי הדבר? אני כל יום, הוא אומר, אני יושב ולומד וקובע עיתים לתורה. התורה היא מפקחת את האדם. שאלתי אותו, אתה שומר שבת? אמר, מה אני אגיד לך, לא פשוט, לא פשוט. זה מזכיר לי פעם איזה אחד, כירופרקטור. אתם יודעים מה זה כירופרקטור? יש כירופרקט ויש כירופרקטור. כירופרקט זה אחד שמסדר את האיברים של סומת עמוד השדרה, אבל הוא מסדר אותם בצורה פיזית. עושה משז, מוזיז פה, מוזיז שם, משהו שלא, זה נראה מפחיד, אבל זה משהו, זה מומחיות. אבל יש כירופרקטור, שזה פעולות כאלה, שהוא עושה כל מיני סוגי פעולות, בנגיעה, במגע בעלמה. טוב, אני פעם סבלתי מהגע, ואחד הביא אותי לכירופרקטור הזה, משכיב אותי, עושה לי, והולך. אתה תגיד לי, מה זה שטויות האלה? מה זה הדברים האלה? הוא אומר לי, זה דברים מיוחדים, אנחנו נסביר לך בהמשך. טוב, אני בא, שתיים, שלוש טיפולים, הוא עושה לי ככה כל פעם והולך, משאיר אותי איזה רבע שעה במיטה, בא, עושה עוד פעם ככה, אומר, זהו, הסתדר העניין, מה הסתדר? יום אחד אני יושב איתו במשרד, הוא מכניס אותי, הוא יושב על השולחן, אומר לי, כבודו, יושב בכיסא שלי, אתה אדם בעל תורה. מי שבעל תורה, הוא עטרה לראשי. טוב, אני יושב על הכיסא שלו, הוא יושב על השולחן, מתחיל להסביר לי. הוא אומר, שמע, יש שורש לכל הדברים שאני עושה, על פי תורת הסוד, ובראב"ד בספר היצירה, בפירושו לספר היצירה, כתב ככה, התחיל לדבר איתי קבלה, דברים גבוהים. אמרתי, מה לך ולכל התורה הזאת? אמר לי, תשמע, אני מטפל באיזה ראש כולל מקובל אחד בבני ברק, תמיד חכם עצום. ויום אחד ישבתי איתו והוא הראה לי שהתורה הזאת, תורת הטיפול הזאת, יש בתוכה, בתורת הסוד יש בה דברים נפלאים. אמרתי לו, האמת דעבני, כי כל הסוגי הטיפולים וכל הרפואות, הפוך בה והפוך בה, דקולה בה. טוב, הכל נמצא בתורה. לא התפעלתי מזה, הכל נמצא בתורה. ואז הוא התחיל לדבר איתי על האלוקות. ואני אומר לכם, הוא דיבר כאחד הגדולים אשר בארץ. איך אלוקים מחיה אותנו, איך הוא זן ומפרנס אותנו. אני אומר לכם, דיבר אמונה, אני התחזקתי. אני יושב לידו, מתחזק. שמע, בן אדם עוסק ברפואה שנים, הוא אומר לי, תראה, כל הגוף של האדם מורה על הבורא, על היוצר. תגיד להגיד דברים נפלאים, תורת הסוד זה גם ככה, זה ידוע, המבנה של גוף האדם זה כמו המבנה של הספירות, יש בזה סודות עצומים. טוב, גמרת הדברים, אמרתי לו, זאת אומרת, אתה מאמין באלוקים? הוא אומר, מה זאת אומרת? אלוקים הוא ברור אצלי, אין שאלות. אמרתי לו, אתה מניח תפילין כל בוקר? הוא אומר, אני לא יוצא לעבודה בלי להניח תפילין. אמרתי לו, ושבת אתה שומר? הוא אומר, מה אני אעשה? לא כתוב בתורה שיש יצרה? גם זה כתוב. מה נעשה? יצרה זה גם חלק מה... מסכן, לא שומר שבת. אתה לפעמים משתגע, אתה אומר, תראה איזה אדם, אדם שיכול להיות בעל דרגה לשמור שבת. התורה יש בה חוכמת חיים, היא דבר פלא. גם עמי הארצות יכולים להשיג בה, אה? מה? האמת, אני אספר לכם דבר מדהים. יום אחד, באחד הטיפולים, שילמתי הרבה כסף. יום אחד באחד הטיפולים, הוא לחץ לי על איזה מקום, ועשי, איי, איי, איי. אומר לי, תהנה מזה, תהנה מזה. אמרתי לו, מה זה תהנה? בוא תשכב אתה נחץ עליך, נראה אם תהנה מזה. מה זאת אומרת תהנה מזה? טוב, אבל כשהוא גמר את הטיפול, דחצתי לו יד ואמרתי לו, לימדת אותי מוסר עצום. אם אדם סובל מהכאבים שלו, הוא נהיה מזוכיסט לכאב. אבל אם אדם נהנה מהכאבים שלו, שם הפתרון לכל הכאבים. מאותו היום אתה לא תראה אותי, אמרתי לו, להתראות, השם ישמור אותך, אני מתחיל ליהנות.
כואב לי הגב, סימן שיש לי גב. עבר לי הכל, לבד. כבודו מבין, זה רק תפיסה לפעמים. בן אדם פתחס הכאב, זה סתם, זה סוד גדול הדבר הזה. טוב, אז זה אומר, מבית ומחוץ תצפנו כל תמי חכם שאין תוכו כברו, אין לא תמי. לכן אומר, ויקחו לי תרומה ואת כל אשר דבנו לי, בוא תיקחו את תרומתי. אם יש פנימיות בתורה, יש פנימיות, זה דבר גדול. יש בגמרא, גמרא מביאה במסכת ברכות דף כ"ח, על רבן גמליאל שהיה נשיא, ורבי אלעזר בן עזריה אחרי זה בא והחליף אותו והיו עושים תורנות. שבועיים רבן גמליאל, אחרי זה שבוע רבי אלעזר בן עזריה, גמרא מביאה שם. אז הגמרא אומרת שמאותו היום שנכנס רבי אלעזר בן עזריה להיות נשיא, הוסיפו 400 ספסלים, וידה אברה 700 ספסלים. 700 ספסלים נוספו בבית המדרש. למה? כי אצל רבן גמליאל הוא היה מעמיד שומר בבית המדרש, והיה אומר, כל אדם שאין תוכו כברו, או תלמיד חכם שאין תוכו כברו, אל ייכנס לבית המדרש. טוב, גם מה זה המפרשים דנים, איך הוא ידע גם זה, גם השומר צריך להיות תלמיד חכם כדי לדעת מי תוכו כברו או לא. אבל ככה היה אומר. ואז אומרת שם הגמרא, שרבן גמליאל חלשה דעתו. מה ככה מנעתי תורה, חס ושלום, מעם ישראל? 400 ספסלים, 700 ספסלים נוספו, מנעתי תורה. ואז הראו לו בחלום קדים לבנים מלאים עפר. מה אמרו לו? יש הרבה שהם נראים תלמידי חכמים ובאים לבית המדרש כמו אותם אלה שבאו ב-400 ספסלים האלה לשבת, אבל הם כמו קדים לבנים שמלאים עפר. הכל אבל עוד רוח, לא שווים שום דבר. אומרת הגמרא ולא היא, אל תחשוב שחס ושלום, חס ושלום, את באמת בא החלום הזה להגיד לו, טוב שלא הכנסת אותם. אלא להפיס דעתו עשו כן. כן, משמיים הפיסו דעתו של רבן גמליאל, שראו לו את זה, אבל באמת ליתובי דעת אלה, ישב דעתו. אבל באמת, רבי אלעזר בן עזריה צדק. כל תלמיד חכם, הוי כל צמא לכול המים, כל תלמיד חכם שרוצה תורה, מכניסים אותו לבית המדרש ללמוד. אומר התוספות הראש, הוא מביא את הגמרא, הגמרא אומרת שכל מי שמלמד תלמיד שאינו הגון, כאילו חס ושלום זורק אבן למרקוליס, כאילו עובד עבודה זרה. אומר הרב, אם ככה, לכאורה, רבן גמליאל צדק. צריך לומר, אומר התוספות הראש, שהיה ביניהם מחלוקת על תלמיד שהוא ספק הגון, ספק לא הגון, האם להכניסו לבית המדרש. אבל מי שוודאי אינו תלמיד הגון, שלא ייכנס לבית המדרש. רבן גמליאל צדק. ככה מסביר שם התוספות הראש. אם יש באמת תלמיד שאינו הגון, לומד תורה מן השפה ולחוץ, כדי להתגדל ולהתרומם על ידי התורה, או כדי לקפח אחרים בדבר ההלכה, הוא לא באמת רוצה את התורה, אחד כזה תכניס לבית המדרש. טוב, היום אנחנו לא יודעים, כולם בגדר ספק. בן אדם נכנס לבית המדרש, אתה לא יכול לדעת מה יקרה עם כניסתו לבית המדרש, איזה דבר יכול לקרות. היה אחד מגדולי ישראל, לא רוצה להזכיר את שמו, היה שחקן גולף. אתם יודעים מה זה הגולף הזה? היה שחקן גולף. הוא פעם ילך בחוץ על הארץ, ושמע בבית המדרש קולות של לימוד. עלה לבית המדרש, שמע לומדים תורה, ישב, והתחיל לשאול אותה, מה זה הלימוד הזה? התחיל ללמוד שם, למד חברותא עם מישהו שעתיים, אמר אני לא רוצה שום שחקן, לא רוצה שום דומה, רוצה ללמוד תורה. מאותו היום ישב ולמד תורה בהתמדה עצומה. יהודי. יהודי, זכה להיות אחד מגדולי הדור. אני לא רוצה להגיד את שמו, אחד מגדולי הדור. אדם שטיפה נכנס לבית המדרש, אתה יכול לדעת מי זה? אתה יכול לדעת מי זה. היה פעם אחד, אני הכרתי אותו גם, הוא תמיד חכם, הוא בן דורנו, תמיד חכם חשוב. הוא יום אחד היה מהלך עם הכלב, ביום הכיפורים, היה מהלך איתו ברחובות קריאה, הולך איתו עם הכלב. פתאום שמע תפילות של אחינו האשכנזים מתפללים ביום הכיפורים, שמע אותם צועקים, תפילה, צעקות, מה קרה? שם את הכלב, קשר אותו לאיזה עץ, אמר נכנס, נראה מה הם עושים, על מה הם בוכים? ואז הוא שאל שם, הוא היה מאוד מופקע מעולם היהדות, מופקע לגמרי. ואז שאל אחד, תגיד לי, מה אתם עושים כאן? מה זה מה עושים? יום כיפורים, עיצומו של יום מכפר, תפילות, תשובה. קח סידור, תעקוב אחרינו. והוא התחיל לעקוב עם הסידור, והוא ספרדי, אבל הוא הלך לאשכנזים, הוא לא ידע מה זה אשכנזי ספרדי. נכנס שם והתחיל להידבק למילים שיש בתוך התפילה. מוריי ורבותיי, הכלב נשאר עד מוצאי כיפור קשור לעץ, והבן אדם ישב והתפלל והתחיל לבכות. מוצאי יום הכיפורים, הוא חזר בתשובה. הוא לא הצליח לחזור בתשובה ביום כיפור, רק מוצא יום כיפור שהבין מה קורה איתו. חזר בתשובה, מוריי ורבותיי, עד היום הזה מנהגו הוא שכל 40 יום של חודש אלול הוא מתענה תענית אכילה ואוכל רק בלילה, ועושה תענית דיבור 40 יום, יום ולילה, לא מדבר.
אומר, ימים האלה הם קדושים בשבילי, בזכות הקולות האלה ששמעתי מחוץ לבית המדרש, הכנסתי. אז אתה יכול להגיד לבן אדם, אל תכנס, אתה יכול לדעת מה יכול לעשות, פסקה אחת של תורה, מה יכול לעשות איזה תפילה אחת, אי אפשר להגיד לאדם לא להיכנס. כן? אינו אגון, זה צריך להיות בן אדם שבא על מנת לקנטר ולקפח, באמת אתה יודע שהוא רשע גמור, ברצון שלו זה לעשות לעג וכלס מהתורה ומצוותיה, זה אל תכניס אותו לבית המדרש. כי זה כאילו הוא זורק אבל למרקוליס. אבל אם אדם הוא ספק, או לא, אתה לא יודע מי הוא, תכניס אותו לבית המדרש. יש עוד ביור מוריי ורבותיי, מה זה ויקחו לי תרומה? בספר קומץ מנחה כותב, הוא אומר, יש נתינה ויש לקיחה. אדם לפעמים, הנה, תראו פה, הקדוש ברוך הוא מצווה לבנות משכן, והמשכן הזה באמת יהיה בו מזבח. אדם יהיה חוטא לפניו, יתברך, יתרצה לפני הקדוש ברוך הוא. מה יעשה? יביא קורבנות, יתרצה לפניו, יהיה מחובר תמידית לקדוש ברוך הוא. לכן כתוב, ויקחו לי תרומה. מה זה לקיחה? אדם לוקח מעצמו ונותן לאחר. מתי אדם יכול להתקשר לשני? כשהוא לוקח מעצמו ונותן לאחר. פעם הייתה איזו אישה שאלה אותי, כבוד הרב, איך אפשר לאהוב את בעלי? אמרת לה, תבשלי בשבילו, תעשי לו, תכיני לו, תתרחי עבורו. אדם עושה, כן, הנתינה מולידה אהבה. אז היא אומרת לי, מה הרוב, כבוד הרב, זהו זה? בשל לו, סדר לו, זהו זה. אמרתי, וכי קטון בעינייך הדבר הזה? טוב, לא שמעה לי. אחרי איזה שבוע עם צלצלת, אמרתי, כבוד הרב, תגידי, אתה דיברת עם רבי יצחק כהן, רבי שמואל הנביא? אמרת לה, לא. לא דיברתי איתו השבוע, למה? אומרת, שמע, אני שאלתי אותו אותו שאלה, אמר לי, תבשלי לו, תעשי לו. חשבתי, אמרת לו את זה. אמרתי, מה, אמרתי לה, תשמעי גברת, תעשי לבעלך, תני לו, מתקשרת אליו. אותו דבר, אומרים חז"ל, בכל ספר קומץ מנחה שם הוא כותב, הוא אומר, יש בחינה של נתינה ויש לקיחה. יש אדם שנותן, מכירים אחד, מביאים לו למשל מתנה לחתונה של בנו, לוקח את המתנה הזו, מה, אני אשמור את זה, יהיה איזה ירוסין של איזה קרוב משפחה, מעביר לו איזה מתנה. אז הוא לא השקיע בזה, הוא מעביר את זה, נתנו לו, מעביר לאחר. הוא אומר, אבל יש אדם שהוא לוקח מעצמו ונותן לאחר. אדם שלוקח מעצמו ונותן לאחר, אז הוא מתקשר עם האחר. לכן אומר, דבר אל בני ישראל ויקחו לי תרומה, קחו מעצמם על מנת להשרות שכינתי בתוכם. ואז יהיה להם חיבור אמיתי עם הקדוש ברוך הוא, זה לא סתם חיבור. יש הגאון רבי שלמה גנץ פריד, בספר הפריון הוא כותב דבר נפלא. הוא אומר, מה זה לקיחה ומה זה נתינה? יש נתינה שהתכלית שלה זה נתינה, אבל יש נתינה שתכליתה היא לקיחה. הוא מביא את הגמרא במסכת ראש השנה דף ט"ז. אמר הקדוש ברוך הוא, הקריבו לפניי קורבן העומר כדי שאברך לכם תבואה שבשדות. שעם ישראל נותנים, משקיעים, תורמים למקום קדוש, הם חושבים שהם נותנים, אבל באמת מה התוצאה? לוקחים לעצמם. לכן הוא מדבר על בני ישראל ויקחו לי תרומה. הוא מביא שם ראיה נפלאה. הוא אומר, חנה, כתוב, באה ליד משכן שילה, והייתה מתפללת, שפתיה נעות וקולה לא ישמע, מתפללת, ויחשבה אלי לשיכורה. אתם יודעים, כתוב בגמרא, גמרא מביאה במסכת ברכות, דף ל"א, ל"ב, שמה, כל הדפים שמה, שלושה דפים, מביאה גמרא הלכות של תפילה שלמדנו מחנה. הלכות תפילה, דברים נפלאים. כן, גמרא מביאה שמה הלכות תפילה שלמדנו. ומה כתוב שמה? ויחשבי עלי לשיכורה, שפתיה נעות, קולה לא יישמע. מה זה זה? אתם יודעים מה זה מזכיר? פעם שהתחילו את הדיבורית, היה דיבורית ברכבים, התחילו לעשות החדשה, אז אני יום אחד נוסע עם מישהו, ואני רואה בן אדם, צועק באוטו. אמרתי, בוא נעשה מסכן השם רחם עליו, מה קרה לו? שיהיה בריא, עשינו לו מי שברך. אחרי כמה דקות אנחנו עוצרים בעוד צומת, ואני רואה עוד אחד צועק באוטו לבד. אמרתי, שמע, זה לא ייתכן, יש פה משהו. שאלנו, אמרו, יש דיבורית. פעם ראשונה היה דיבורית, לא הכרנו הדבר הזה. אתה רואה בן אדם מדבר, ולא... אותו דבר עלי ראה את חנה, שפתיה נעות וקולה לא ישמע, חשב שהיא שיכורה. לקח כתוב את האורים ותומים, שאל בהם, יצא אותיות קו שין רשעה, זה היה באמת כשרה, אבל הוא חשב שיכורה. לכן חשבתו, כשרה כשרה הייתה צדקת גדולה. מה היא עונה לו, חנה לעלי? לא אדוני, אישה כשת רוח אנוכי, וגם יין ושחר לא שתיתי. שואל הרב גנץ פריד, למה היא צריכה לקפול את הדברים? תגיד לו לא אדוני, וזהו זה. או לא שתיתי. למה להגיד לו לא אדוני, אישה כשת רוח אנוכי, וגם יין ושחר לא שתיתי?
אומר הרב, אמרה לו חנה לעלי, תדע לך, יש אדם ששותה יין כדי לזלול ולסבור ולהיות שיקור, הוא באמת נקרא שיקור. אלה הריקים והפוחזים ששותים ינם ומתגוללים בחוץ בראש כל חוצות, אלה נקראים שיקורים, שותים לתאבונם ולתאבתם. אומרת, אבל יש אדם שהוא מסכן, יש אדם שיש לו צער, תנו שחר לעובד ויין למראה נפש. אדם שהוא מסכן בצער, ואתה נותן לו לשתות יין, להשכיח את הצער שלו, זה לא נקרא שיקור. אז מה יעונה לו? לא אדוני, זה לא נכון הביטוי שלך שיקורה. למה אישה קשת רוח אנוכי? המצב שלי לא פשוט, היא מספרת לו. ולא רק זה, אלא גם יין ושחר לא שתיתי. אומר, מכאן תלמד שהכל תלוי לפי המטרה. אומר הקדוש ברוך הוא, אמר לישראל, לקריבו לפני עומר כדי שאברך לכם תבואה שבשדות. גם פה אומר להם, דבר אל בני ישראל, יקחו לי שאתם לוקחים. בסוף המטרה זה נתינה. שואל הרב גנץ פריד, טוב, זה מובן שבאמת מי שתורם לצורכי קודש, בסוף המטרה מה היא? לקיחה. אבל עם ישראל מאיפה יודעים את זה? שמשה רבנו מדבר עם העם, מה צריך להגיד להם? להגיד להם, ויתנו לי לדבר כלשון בני אדם, למה אבא ויקחו לי? אומר מוריי ורבותיי, תשמעו דבר פלא. אומר הרב, עם ישראל היו לאחרי קבלת התורה. אחרי קבלת התורה עם ישראל ידעו שכל הניסים והנפלאות וכל מעמד הר סיני, כל כולו אך ורק לטובתם. הם ידעו בזה. זה כמו שכתוב שהגמרא מסכת שבת מביאה, שרבה היה מעיין בשמועתו, יושב ולומד סוגיה, והיו ידיו מתחת ברכיו, היו זווין דם. אז בא אליו ההוא צדוקי, בא אליו אחד צדוקי, אמר להו, עתון עמה פזיזה, אתם עם פזיז, דקדמיתו פומייכו לאודנייכו, הקדמתם את האוזני, את הפה לאוזן. מה אמרו קודם כל? נעשה ונשמע. מה עונה לו רבה? אנחנו לא עם פזיז. כתיב בן, תומת ישרים תנחם. התמימות, השלמות שלנו עם הקדוש ברוך הוא, החיבור שלנו איתו, היא המנחה אותנו. אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא כשהביא לנו תורה, זה אך ורק לטובתנו. אבל הנה הוא זה אתם, סלף בוגדים ישדם, זה אתם עושים, כן, כל דבר מקשים קושיות, לא מאמינים ב-100% בקדוש ברוך הוא. זה אותה בחינה שאומר, ויקחו לי תרומה. עם ישראל אחרי קבלת התורה כל כך ראו את ניסיו של הקדוש ברוך הוא, כל כך ראו את ישועת השם, הבינו שמה שהקדוש ברוך הוא מבקש להקים משכן, זה אך ורק לטובתם. לכן דיבר בלשון הזה, דבר אל בני ישראל, ויקחו לי תרומה, מארת כל איש אשר ידבנו ליבו. אמרנו, ידבנו ליבו, זה עניין של פנימיות. כתוב בפסוק, חכם לב ייקח מצוות, והביל שפתיים ילוות. מה פשט? אדם שעובד את השם בצורה פנימית, זה השמחה האמיתית, וזה העבודה האמיתית של האדם. שימו לב, כתוב, משנכנס אדר, מרבים בשמחה. מה מיוחד באדר? למה לא כתוב, משנכנס כסלו, יש חנוכה גם כן, מרבים בשמחה. יתרה מכך, שאר המועדים, כתוב, ושמחת בחגיך, נכון? שמחים. מה החידוש? שנכנס אדר מרבים בשמחה. מי שיתבונן בראשי הקדוש בתענית דף כ"ט, תראה, מי שיחס אדם מרבים בשמחה, שימי פורים ופסח ניסים נעשו להם לישראל. מה מיוחד בפורים ופסח? פסח בלאו הכי היה לנו מועד מיוחד, שאנחנו, זה מועד, ובמועד יש מצווה לשמוח. כמו שכתוב, ושמחת בחגיך חג הסוכות, כל המועדים יש מצווה לשמוח. מה מיוחד פה שחזל אומרים מרבים בשמחה? ולפי דעת ראשי זה לא רק אדר, אלא גם ימי פורים ופסח. גם הפסח, מה העניין? אלא מוריי ורבותיי, בימי פורים הייתה נקודה שעם ישראל התחילו להבין מעומק ליבם את מעלת התורה, וחזרו וקיבלו מאהבה, כמו שאומרת הגמרא בשבת דף פ"ח, חזרו וקיבלו התורה מאהבה. אז נהיה להם תורה עם פנימיות יותר, לא תורה חיצונית כמו תורתו של דוהג. כשאדם יושב ולומד תורה עם חיצוניות, התורה הזאת כמעט אין לה ערך, חס ושלום. אבל אם אדם יושב ולומד תורה בפנימיות, כמו שקרא הדור, קיבלו בימי אחשוורוש, חזרו וקיבלו תורה בעוצמה ובפנימיות, אז זה ימים של שמחה, זו שמחה אמיתית. כי אין שמחה כמו הפנימיות. שימו לב, אדם שלומד סוגיה והוא לומד אותה כלאחר יד, אין לו לא טעם ולא ריח. אבל אדם יושב ומעמיק ומנסה להבין וטורח ויגיע ועמל, גם אם לא הגיע בסוף, איך אומרים, לתכלית הסוגיה, יש לו אהבה. למה? כי הוא עמיק, הוא התחבר, הוא באמת למד מעומק הפנימיות. אותו דבר ימי פסח. ימי פסח כתוב, שזכו עם ישראל לגאולה, מה היה שם? ויחנע בעמל ליבם, הלב שלהם נשבר, הלב שלהם נשבר בקרבם. מיד ויצעקו אל השם, התחברו לקדוש ברוך הוא מקירות ליבם.
היה פנימיות. כשיש פנימיות, יש עומק, שמה מרבים בשמחה. ושימו לב, לא רק מרבים בשמחה בחג עצמו, אלא כל החודש, החודש אשר נהפך להם יגון לשמחה ומעבר ליום טוב, הכל נהפך להיות שמחה. רואים שהעיקר של השמחה זה הפנימיות בתורה. לכן כתוב, מעט כל איש אשר ידבנו ליבו, אם אדם עובד את השם עם הלב, הוא זוכה לשמחה אמיתית. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יזמחנו ויראה לנו ישועות ונפלאות במהרה, אמן ואמן. Thank you.